רותי, אני לא רואה תוספת סוכריות חמוצות בתלוש שלי. זה מגולם באשל שלך. מה פתאום מגולם? בהסכם הקיבוצי כתוב בפירוש סוכריות חמוצות. טוב, אני אבדוק את זה עם החשב. יש לך את בוסקילה על הקו. איזה בוסקילה? בוסקילה מתשתיות, אחות שלו נשואה לכיס שלך, דודי. נו, מה הוא רוצה? הוא אומר שנגמר הגז. נגמר הגז. שיחליף בלון. לא כל דבר צריך שיגיע אליי, רותי. תגידי לו את זה. נגמר הגז. רותי, אל תשכחי את החשב, רותי. ותקני עוד סוכריות חמוצות. מקופה קטנה של תשתיות.